חבר הכנסת חנוך מלביצקי מצטרף אלינו. שמעת קצת את בקטנה מה שדיברנו עכשיו על הרצון של יש עתיד, אנחנו נחשוף את זה בימים הקרובים, את כל מיני התכתבויות וחומרים שיש לנו. להשקיע המון כסף ברשויות מקומיות, כבר הקימו מטות, עובדים ברשויות מקומיות, התלבשו על מועמדים שנמצאים בתוך חלק. אתה רואה בוגרי מכון מנדל שם, כל מיני כאלה מועמדים שמתארים את עצמם ימין, ורוצים להחליף ראשי רשויות שמהימין. ופועלים חזק מאוד. השאלה אם הליכוד פה, אני אומר הליכוד כמפלגה שלטת, לא נרדם בשמירה גם בעניין הזה. אני מאוד מקווה שלא. התמיכות, עניין התמיכות במי הליכוד תומך בכל עיר, נושא שכמעט והושלם, ואני מקווה שאחרי שהדבר הזה נגמר יוכלו לצאת לדרך. המילה הזו, חוזה חדש, דרך אגב, מאוד מפחידה אותי. זה לא איזשהו סלוגן סתם. הם רוצים פה לעשות מדינה אחרת. זה המאבק שאנחנו נמצאים בו כרגע. זה לא רפורמה ולא חקיקה וגם לא נתניהו. הם החליטו שהם הולכים לשנות את המדינה מהיסוד למדינת כל אזרחיה, למדינה שמנותקת מערכי היהדות. אולי להוציא חוזה על היהדות? נקרא לזה ככה? הם לא סתם מתרגטים את היהדות ואת מסורת ישראל, כי בלי היהדות ומסורת ישראל, מה אנחנו עושים פה? זה מאוד מכוון הולך לשם. וזה משהו שצריך לשים לב אליו, והמילה הזו חוזה חדש מאוד מפחידה אותי. כשאתה מסתכל באמת על הדברים האלה מסביב, תראה, מדברים פה על הליכוד, מרד, לא מרד, אני לא חושב שזה מרד, כי זה קולות שאנחנו שומעים כל הזמן. כל שני וחמישי זה מישהו אחר מצייץ לו משהו אחר, אבל אין אצלכם לכידות בעניין הזה. וזה לא קשור עכשיו לדמוקרטיה, לא דמוקרטיה, ומפלגה שהיא... לא רלוונטי לחלוטין לחקיקה. אין למה לא? אם אדלשטיין מאיים עליכם שאם לא תתאמו איתו... שים לב, לא יתאמו. דוד ביטן מדבר על לא יתאמו. היחיד שבא ואמר שהוא לא מוכן לעשות שום דבר ללא הסכמות רחבות זה אלי דלל, ואפשר לקחת את זה ברבון מוגבל מאוד גדול. בעיניי, כי אם עשייה תחליט, הוא יתיישר. כי כבר ראינו את ה... כן, לכן אני לא מודאג מזה. כן, ואני גם אמרתי את זה לשרים בליכוד, אחד הדברים שבהם לא פעלנו נכון עד עכשיו, הייתה שסיעת הליכוד בכנסת לא הייתה מספיק מעורבת בתהליכים. עבדנו המון עם הנחתות מלמעלה. והדבר הזה צריך להשתנות. אם רוצים לסחוב את האנשים, לא להפוך את חבר הכנסת לבובות. צריך לקיים דיונים מהותיים, לא 45 דקות לפני שצריך לעלות למדיה, לכנס את כולם, לתת כמה הצהרות וללכת. צריך לשמוע, צריך לקיים דיון בנחת, ויש הרבה ניסיון בסיעת הליכוד. ועל זה הסכמנו כאן כולם בשולחן עוד קודם לכן, צריך לומר. לך, יצאה לשוחח עם אדלשטיין על הרפורמה, כי אתה היית בתוך השיחות? שאל אותך? לי יצא לשוחח איתו פעם אחת סביב דווקא כל מה שקורה, סביב הנושא של עילת הסבירות, שבה הוא תמך ולא היה מחלוקת לגבי התמיכה שלו. ושנינו הבנו דאגה מאוד מאוד גדולה ממה שקורה במדינת ישראל. יש פה גוף שפועל, אני חושב בפעם הראשונה, בגלוי, להרוס פה הכל. יש פה עידוד סרבנות, יש פה המרדה, יש פה פגיעה ביסודות הכלכלה של ישראל, יש פה פגיעה בנבחרי ציבור, נרדוף אותם בכל מקום. הדבר הזה הוא גוף שכבר קם, ותשים לב שהאסקלציה הולכת ועולה. התמונות האלה של השוטרים זה דבר חמור מאוד מה שקרה היום. זה ממש כמו להוציא חוזה על האנשים האלה. הייתי כותרת, אם אני לא טועה בארץ, שהפרקליטות אומרת שאין מה לחקור פה. ברור, אתה סומך על הפרקליטות. אני בוודאי שלא, אבל הבעיה שאתם. אנחנו לא. כי אתם לא מתקדמים. הבטחתם לטפל, לא מטפלים, כאילו יש לכם איזה פחד. מה זאת אומרת לא לטפל? יש לכם איזה פחד. תשמע, היועמ"שית, הרי פרקליטות ויועמ"שית עובדים יחד. הפרקליטות שרה למרותה של היועמ"ש. מה, באמת, אני שואל עכשיו ברצינות, מה הבעיה לפטר אותה? ממי אתם חוששים? שבג"ץ יחזיר? שיחזיר. מה הבעיה לפטר אותה? לא העניין שבג"ץ יחזיר. אני חושב שכשאתה מחזיק את ההגה, בסופו של דבר יש לך אחריות גם על הציבור שלא מצביע עבורך. ועבור הציבור הזה, ואני לא מדבר על המטורפים והמטורללים, אני מדבר על המיינסטרים שמפחד פה באמת, בין אם הוא צודק או לא צודק, הוא מפחד באמת. יש לי בני משפחה כאלה, אני יודע על מה מדובר. לבוא ולעשות מעשה כזה זה לזרות גפרור לתוך חבית נפט. גם אם הוא מוצדק, גם אם הוא נכון, גם אם הם היו עושים אותו דבר. אנחנו החניכים של בגין, ואנחנו לא נראה. אנחנו לא נראה חזרה. מי יכול להגן על השוטרים האלה? מי יכול להגן עליהם? אנחנו צריכים להגן עליהם. אבל אתם לא יכולים, זה בלי משטרה. למה? היום שר המשטרה בצדק הוציא הודעת תמיכה גורפת בשוטרים הללו. תמיכה זה לא הגנה.
ואני, תראה, בינתיים אני מקווה מאוד שהאירועים הללו לא יחזרו. אנחנו לא יכולים להגן עליך שתוקפים אותך ליד הבית שלך. אני מקווה מאוד שהאירועים הללו לא יחזרו, ואם הם כן יחזרו צריך לבוא ולשקול ולראות מה אנחנו יכולים כממשלה לעשות כדי להפסיק את הדבר הזה. אני אציע לך רעיון, כי כן. אני לפני שנתיים בערך היה לי רעיון עם גדעון סער, שנה וחצי זה היה, כשהוא חיפש יועמ"שית, עוד לפני שהוכתרה גלי ברב מיארה, והוא אמר לי ברעיון, כל יועמ"ש שלא יהיה, ידע מראש שבקדנציה הזאת כנראה נפצל את תפקיד היועמ"ש, על דעת זה הוא יבוא. כך הוא אמר, והוא אמר את זה לא רק לי, הוא אמר את זה בעוד רעיונות אז באותה תקופה. אבל יש לו תירוץ, הקדנציה לא נגמרה עליהם, אז... לא משנה, אבל היא נבחרה מראש על דעת זה שבקדנציה שלה יפצלו... אני אגיד לך יותר מזה. למה את זה אי אפשר להבין? בכנסת הקודמת, מתן כהנה הגיש הצעת חוק לפיצול תפקיד היום. בכנסת הזו שרן השכל... חדשו את ההצעה של כך. בנוכחית. בנוכחית. שרן השכל אפילו הקדימה אותי בכמה ימים והקדישה הצעת חוק להקמת ראש לתביעה הכללית, שזה בעצם פיצול היועמ"ש. אז למה לא לקדם את ההצעה שלה? תחבקו את ההצעה הזו. מכיוון שכאשר אני הגשתי את זה בדצמבר, ושלושה חודשים ראשונים בכנסת אין לך חקיקות פרטיות, ואז ישבתי עם שר המשפטים על רשימת הצעת החוק שהגשתי, ו... עברתי איתו, והוא אמר לי איזה יתמכו, מה לקדם ומה לא. ובדבר הזה, הוא אמר לי, חנוך את זה, תשים בצד, זה אנחנו כממשלה נעביר. זה... זו טעות. זו טעות. הייתי צריך לקחת את ההצעה של שרן השכל, לאמץ את זה, ולהוריד את זה קדימה, ולהביך אותה, וזה היה מאושר. לא, בבחירות הבאות, שרן תגיד, אני הצעתי, הם לא רצו. אתה יודע מה? ככה הם עושים את זה. אבל אני חייב, ולא, אתה יודע, בחצי חיוך, אבל זה לא בדיוק חיוך, כי... חשפנו כאן בהתחלה את ההתכתבויות של ההיפרדות, מדינה, שתי מדינות, בהתחלה חשבו שאנחנו עושים פה צחוקים. לא, לא, זה אמיתי. הבינו שזה ברצינות, וקבוצה שגדלה שם, וראינו, שמעתי שאתה כתבה על זה בסוף שבוע. אתה במשפחה, יש לך מחלוקת. איך תגיע לבקר את הצד השני, אם יפרידו ביניכם? שאלה טובה. לא, אני שואל את זה גם את אותם שמאלנים, אז רואים עם הרעיון המטורף דיבילי הזה. אני מבין שיהיה לנו פטור מוויזה. פשוט מראה כמה... מה זה? יכול להיות שיהיה לנו פטור מוויזה. פטור מוויזה. יכול להיות. 75 שנה לא הצלחנו להיפרד בערבים, אז להיפרד ביהודים. לא, לא, אבל תקשיב, זה לא מצחיק. זה הכל חוץ ממצחיק. שאתה לוקח את הרעיון הזה, ואתה מוסיף אותו לשאר הטרללת שיש פה, יש פה מגמה לפצל את מדינת ישראל. יש פה מגמה לפצל את מדינת ישראל, יש כסף זר גדול. לפצל או לפגוע בה? אותו דבר. שאתה מפצל, אתה, זה התחלה של הסוף. עכשיו ציינו את חורבן הבית. שהם בוחרים צד, הם אומרים צד השני לפח. זה מה שהם עושים, לא מעניין את המצב השני. מדובר פה בפנים חדשות, למה שנקרא פוסט-ציונות. הם הפכו את זה בריש גלי, פעם זה היה בחווה, רק המשוגעים ביותר בשמאל, היום זה המיינסטרים של השמאל, וגם המרכז, מדברים על פוסט-ציונות, הפרוגרס. שמוביל שם את כל המהלך הזה, כשהמטרה היא לטשטש את הזהות היהודית שלנו, ואם צריך בשביל זה להפריד בינינו, זה חלק מהמהלך הזה. הבעיה שגם אם היה עובר, חבר הכנסת מלביצקי, גם אם היה עובר חוק שאוסר להגיד את הדברים האלה, כי זו הסתה בסופו של דבר, וזו פגיעה במדינת ישראל, ובוודאי בביטחונה האויב רואה את הדברים האלה וצוחק עלינו כל הזמן, גם אם היה עובר חוק, פשוט היו פוסלים לכם אותו. אני חושב שהדרך להתמודד עם זה, זה לא עם חקיקה. הדרך להתמודד עם זה היא אחרת. הדרך היא לבוא ולדבר מעל הראש של האנשים האלה לציבור השפוי. ויש שם רוב של ציבור שפוי, ואנחנו צריכים... זה ברור שזה לא הרוב, אבל עדיין... ולא יזלוג לשוליים כי הוא יחשוב שאין לו תקווה. אנחנו צריכים להיות כל אלו שמפמפמים, גם אם קוראים לנו פריירים, וגם אם קוראים לנו חלשים, וגם אם קוראים לנו מתרפסים, ושיקרו לי מה שהם רוצים, זה לא מעניין. תפקידנו כרגע כמי שעל ההגה, לדאוג שהדבר הזה לא יקרה. וכדי שזה לא יקרה, אנחנו כל הזמן צריכים להיות עם היד, עם החבל לציבור הזה, בואו לדבר, בואו ביחד ולהאמין. ולתת להם להאמין שאנחנו יכולים לחיות פה ביחד, ושהמשוגעים הללו הם מיעוט, ולחשוף אותם ככאלה. לא ליפול לטרמינולוגיה שלהם, לא ללכת בדרך שלהם, לא לדרוך להם על הראש, להיות אחרים. להיות אחרים. אני חושב שגם יש הבדל גדול באמת בין אלה שהם מחוללי ההתנגדות, מחוללי המחאה, שהם באמת יש להם אינטרס, שהמחאה תימשך, שימשיכו להתקוטט, לבין הרוב בעם, שכמו שאתה אומר, יכול להיות שהם מתנגדים לרפורמה המשפטית, אבל במדי לא רוצים את הטרלול הזה ואת הקיצוניות הזאת. נכון. אני רוצה... רק שנייה, אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת מלביצקי, מה המסר לעם ישראל שיושב בבית ומרגיש, בוא נאמר את האמת, כמו מה שאתם מרגישים? שהגוש הגדול בישראל, הגוש היהודי הגדול בישראל, תקוע. הוא תקוע. נכון. אנחנו ניצבים מול מערכה שכמוה, אני חושב, לא הייתה מבחינה פנימית מאז קום המדינה. אף פעם לא היו כוחות פנים יהודים, ישראלים, שפעלו לפירוק המדינה.
כמו שיש היום, ממומנים כל כך, מאורגנים כל כך. זו המשימה העיקרית שלנו, בטח ובטח אל מול כל האתגרים הביטחוניים מסביב. ואנחנו צריכים להבין שתפקידנו כרגע הוא להרגיע. להרגיע, לאסוף מחדש את המחנה, לא רק את שלנו, את המחנה השפוי, את הרוב השפוי, לתת תקווה שאפשר לחיות פה ביחד. המאמר המזעזע הזה, דרך אגב, שהיה בדמרקר לסוף השבוע, לשלול אזרחות מחרדים שלא הסכימו להתגייס. כל הדברים הללו, צריך לתרגט את הדברים הללו, להראות עד כמה הם מופרעים, לא, הרוב לא רוצה את הדברים האלו, ולהציע כל הזמן דרך הידברות. לכן אני חשבתי שמה שנכון לעשות מבחינת החקיקה המשפטית, זה לזקק את 2-3 הנקודות העיקריות של הממשלה, להגיד שאלו הם מה שאנחנו נעשה עד סוף הקדנציה, להצהיר על 6 חודשים שמתחילים מחר, שבהם אנחנו מתחילים לדבר בלי חקיקה, ולהגיד בואו לדבר. אבל קיבלת אולטימטום, הנה תראה את הדברים של לפיד, בוודאי ראית אותם לפני שעה קלה, מה שהוא כתב, צייץ, בנושא של, בואו נראה את זה, לפיד, לפיד, לפיד. הפתרון האפשרי היחיד, הדבר היחיד שיאפשר חזרה להידברות, היא הקפאה בחקיקה. הממשלה והאופוזיציה צריכות לחוקק ביחד, הקפאה של 18 חודשים שבמהלכה נתקיימו שיחות בבית הנשיא. במילים אחרות, לא, נמשיך לשרוף לכם את הרחובות. בסדר, שימשיך לעמוד בסירוב שלו זה טוב. שמעתי גם בערוצים אחרים את האנשים של יש עתיד מתחילים להתפתל, כי באים ושואלים אותם, איך אתם מסרבים להידברות? שם אנחנו צריכים לשים אותם כל הזמן. הם הסרבנים, הם אלו שמחוללי כאוס, אנחנו מוכנים להידבר ואנחנו גם מוכנים לתת זמן מסוים של הקפאת חקיקה בשביל זה. בואו לדבר, הם לא יוכלו לעמוד שם הרבה זמן. הרי זה מה שהם עשו, אני אזכיר לך, לפני חודש ישבנו כאן באולפן, יותר מחודש קצת, כשעוד היה מסע ומתן בית הנשיא, ואמרתי לך, לדעתי אם רוצים לאורך זמן, אמרת לי, אם הם ארוכו זמן, אנחנו נתחיל להעביר את החקיקה. עמדת במילתך. זה לא אני, אתה יודע, זה... כן, הקואליציה, כנציג הקואליציה. אני שואל, עכשיו, בהנחה שיחזרו, אני עוד לא רואה אותם כל כך מהר חוזרים לבית הנשיא, אבל בהנחה שכן יהיה איזושהי מרית עין, וגנץ ולפיד יחזרו איתכם לבית הנשיא, ועוד פעם יתחיל איזה תהליך של מריחת זמן, לפיד כבר סימן את היעד, 1.5 שנה מבחינתו של הקפאה או מריחה. מה הדדליין שלכם? נתניהו אמר בהתחלה בנאום נובמבר, אני לא שומע שחוזרים על זה כאיזשהו... הוא אמר נובמבר, והוא גם אמר שאם יצטרכו עוד... זה תלוי בדינמיקה. אם הדינמיקה תהיה כלום ושום דבר, אז לא יהיה הערכה, אבל אז יקרה, למה כולם העבירו, למה כל ה-64 הצביעו עכשיו בעד הדבר הזה, גם אלה שהיה להם קצת קשה? מכיוון שהם כולם ידעו ללא יוצא מן הכלל שאין פרטנר שם. כולם ידעו, ואני חושב שגם הציבור הגדול ברובו יודע שלא היה פרטנר. זה מה שאנחנו צריכים להמשיך, להמשיך לחשוף אותם בנושא הזה שלא פרטנר. אז למה לדבר על הידברות? בוא, אז אני חושב שמה שאמר חנוך זה מאוד נכון. אנחנו אוהבים ללחוץ את הקואליציה, תזדרזו, תעבירו עוד חוק ועוד חוק ועוד חוק. אבל המכה הכי גדולה שתהיה לנו זה עם אחד מה... או שלושה, מארבעה, או ארבעה מהשישייה הזאת בליכוד שמתנדנדים, יעשה בעברך. אנחנו נתחרט על כל לחץ שעשינו מיותר, כי הוא לא מיותר באמת, כי אנחנו רוצים שהרפורמה תתקדם. מי שרוצה לעשות בעברך יעשה בכל מקרה, אם הם רוצים לעשות. אבל אני שואל, אבל חבר הכנסת מלביצקי, למה אז ידברו אותי אם במילא זה סתם? כי אנחנו מחויבים להראות לציבור הישראלי שאנחנו מנסים כל דרך. איזה ציבור? כולו. את השמאל זה לא מעניין. תדבר איתם עד מחר, תתן להם 1.5 שנה, גם לא מעניין אותם. אותם מעניין שתלך הביתה. לא את יאיר לפיד ולא את מחוללי ההפגנות. אבל את הבן דוד שלי, שדואג והולך כל שבוע, כל שבת לקפלן, ודואג באמת, ולא הצלחתי לשכנע אותו. אותו זה אולי ישכנע. את המתנדדים אתה מתכוון? זה לא מתנדדים, זה רוב הציבור. רוב הציבור השפוי, גם בשמאל, לא רוצה פירוד, לא רוצה שתי מדינות, לא רוצה מלחמת אחים. דרך אגב, אתה יודע, אחרי הירי באוויר, שכתבתי את המשפט הזה של לא יהיה מלחמת אחים, מלא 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 תגובות, מהצד השני בעיקר, אנחנו לא אחים שלך, לא רוצים להיות אחים שלך, וגם לא תהיה מלחמת אחים, תהיה מלחמת אזרחים. הדבר הזה, זה מה שאנחנו צריכים להוציא החוצה כל הזמן, לבוא ולהראות לאנשים מה אנחנו עומדים. אתה יודע שבמדינה מתוקנת, מי שכתב לך את זה היה נעצר. נכון, ולכן אנחנו צריכים ככה להמשיך, שאנחנו נהיה הקול המתון, כי זה באמת מי שאנחנו. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, ליכוד, אני מאוד מודה לך. תודה לך. אתה תמיד אופטימי, צריך לומר. חייב. כן, ברור. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה סוג של... נכון.